lo que está acá está documental. Deu. ובכן, הפעם הראשונה שבאתי לזכור של בכתבים, זה לא רק בחפירות ארכיאולוגיות, של הזכור של המקום, זה מסדר בשם, שמוסדר לעתים בשם מסדר אליאס, אליאס אליהו, ולעתים בשם מסדר לואיס, סנט לואיס או סנט אליאס, שהחל לשבת כאן משנת 1155. עכשיו, הזכרתי לכם קודם שהקתולים ישבו בנחל שיח, המסדר הקרמליטי הוקם שם, המסדר הקרמליטי הוקם ב-1192, אבל קתולים שלא היו שייכים למסדר הקרמליטי כבר ישבו מתחילת התקופה הצלבנית, קצת אחרי 1099 ישבו כבר בנחל שיח, בעוד שהאורתודוקסים ישבו כאן במערת אליהו, וב-1155, כמעט 40 שנה לפני ההתאבדות של הקתולים להיות הקרמליטים, כבר אז מסדר סנט לואיס או סנט אליאס הגדיר את עצמו כמסדר שיושב כאן במקום הזה. האזכור הראשון שאנחנו פוגשים שהמקום קדוש גם ליהדות זה אצל רבי בנימין מטובלה שעובר כאן בחיפה ב-1175, זאת אומרת רק 20 שנה אחרי הקמת המסדר, וכבר הוא מתאר את מערת אליהו כמערה קדושה ליהודים. אזכורים אסלאמיים אין לנו בתקופה הזאת, אבל כמובן לא מן הנמנע שגם האסלאם קידש את המערה כבר בתקופות שקדמו לזה. אזכורים אסלאמיים יש לנו לאחר שנים ספורות מתחילת התקופה המוסלמית המאוחרת, זאת אומרת מתחילת המאה ה-14 נגיד, ובמאות השנים הצמודות לזה 14, 15, 16, והאזכורים האלה מספרים לנו שבאותה תקופה המוסלמים שישבו כאן לצד הנוצרים ולצד היהודים שכולם הצליחו לשבת כאן בתקופה אחת במקום הקדוש היו דרווישים. מי שהיה איתנו בסיור על הצופים שעשינו בעיר העתיקה וראינו את הקבוצות השונות של הצופים שנמצאות עד היום בעיר העתיקה, אז כבר אז אנחנו דיברנו על הדרווישים שהם בעצם כתות שמקדשות את המיסטיקה של האסלאם עם הרבה מאוד זיקה לקבלה של היהדות, והדרווישים קבוצות שבחלקם המפורסם שבהם זה החבר'ה שמסתובבים עם השמלות היפות שמתופפות, אבל חלק גם עסקו בצורות מחול אחרות כחלק מהטקסים שלהם המדיטטיביים של המיסטיקה האסלאמית. כולם מצליחים לשבת כאן ביחד. ב-1767 הנזירים הקרמליטים קצת מפגינים יתר ריבונות ויתר כוח אל מול המוסלמים שהתנכלו להם בחזרה, לא רק כאן אלא בכלל בגזרה הזאת, ובסופו של דבר המוסלמים, השלטון הטורקי מחליט לסלק אותם מהגזרה, מורה להם לנטוש את הנערות של נזירים שנמצאות מעלינו בכל המורד, מנערת פרוספר מתחת לתצפית סן פרנסיסקו שהיינו בה בהתחלה ועד לכאן, ובגלל זה הם עולים לראש ההר, וכאמור ב-1799 מתחילים, אחרי שנתיים מתחילים, מקבלים פרימן מהסולטן ומתחילים להקים את המנזר הקדום הראשון שהיה למעלה, וזו הסיבה שבגלל הנזירים לא יושבים פה למעלה אלא יושבים מאחם של מנזר הקרמליטים בראש ההר. ומאז בתקופה יש לנו כאן רק מוסלמים ויהודים, ומאז 48 רק יהודים, המוסלמים לא מגיעים לכאן לגזרה, לגזרת מערת אליהו. הדבר הבא שאני רוצה לספר עליו זה שהמעלה שאנחנו ירדנו בו עכשיו, המורד מעלה שאנחנו ירדנו בו עכשיו, המורד של לפי חפירות הקולגות של אפילו הסתם חלק מהמדרגות שם, מדרגות רומיות וכוללות, וכאמור זה פשוט מכיוון שזה המעלה המתון ביותר בכל החלק הצפוני של הכרמל, ולכן בין הערים הגדולות שהיו כאן למטה לבין הישובים שנמצאים כאן למעלה. השטח גם מלא בבורות מים, יש שני בורות מים גדולים מאוד שהשתמו, אחד בצד הזה ועוד אחד שם שאמרו להיות בתוך העצים, אבל אין פשוט מים עוד בשטח, אז אני לא אקח. נכון, היה שם גורמיים, נכון, היה שם גורמיים קטן, וצריך להיות אחד גדול בתוך העצים. עכשיו, השטח כאן היה מיושב גם בתקופות של פרה-היסטוריות,
מהתקופה הפלאולית התיכונה, 250,000 הספירה, 250,000 מבנה הספירה, עד הרבה מאוד מבנה הספירה, תקופה שבה סיבסו גם המערות של נחל מערות, שנמצא כ-15 קילומטר דרום מאיתנו לאורך הכרמל, באותה תקופה נמצא מצבור עצום של כלי צור, ממש כאן במורד שמתחת למערת אליהו, מה שאומר שהייתה להם התיישבות או כאן באזור מערת אליהו, או בראש הכרמל, שפשוט במשך 250,000 שנה, אז די יותר זמן כדי שכל כלי הצור שלהם יספיקו להישאר את המגשמים מלמעלה עד למטה. בואו נקפוץ למבנים שאני לא רוצה להתעכב לגן הרבה זמן, כי יש שם שמש חזקה. כשאנחנו נראה את עבר מדרגות, אני אעצור ליד הקר ועליה אני כן אספר, אבל מימין אתם תראו מבנה גדול שזה המוזיאון הימי הלאומי. המוזיאון הימי הלאומי הוא למעשה החל כאוסף פרטי של אספן ארכיאולוגיה ימית שהפך את המקום למוזיאון ב-1953, ועד היום מי שעדיין לא ביקר שם מאוד מומלצה שם גם ארכיאולוגיה ימית, גם התעסקות עם הגיאולוגיה שלהם, עם החי בים, עם הצומח שבים ועם ההתפתחות של הימאות עד ימינו. וזה מתקשר בעצם להיותה של חיפה עוד הרבה לפני המנדט שעשו את הנמל הגדול, ובתקופות קדומות בעצם חיפה הייתה אחד השערים הימיים הגדולים של ארץ ישראל, בתקופות קדומות יותר משנית לעכו וליפו ולעזה, אבל לאחר מכן בשני התקופה העותמנית חיפה הופכת לשער הימי של הארץ, ובעיקר במאה המנדט ואילך, ולכן כאן נמצא המוזיאון הימי של ישראל וגם מוזיאון חלל מצידו. תוכלו כמה דקות, אנחנו נרד עוד נגיד 5 דקות למטה.